היי חבר'ה, אני שירלי דואק, ואני רק רוצה לשתף את הסיפור שלי. אני ראיתי את World Ventures לפני 3 שנים, דרך חברה הכי טובה שלי. היינו ככה רוקדות ביחד ויוצאות ועושות חיים, ותמיד דיברנו על לעשות ביזנס, שגם נוכל לטייל איתו בעולם, וגם נוכל לעבוד ביחד ונהיה עצמאיות וחופשיות, ולא ממש מצאנו את זה אף פעם. והאמת היא שכשהיא הזמינה אותי לראות את זה, אני ממש הייתי שלילית ולא רציתי לשמוע שום דבר, חיפשתי את עצמי ולא ממש הייתי פתוחה להזדמנויות ולשינוי. ופשוט הגעתי ובאמת ראיתי את הקונספט המדהים הזה שנקרא World Ventures, ופשוט התאהבתי ממבט ראשון, אין לי מילה אחרת באמת להציג את זה. ומאז התחלנו באמת לטייל ביחד, לבנות צוות ביחד, זה פשוט מסע מופלא. הכרתי אנשים אדירים שהם ברמה בכלל, כל העולם ההתפתחות האישית וכל ההשכלה פיננסית וכל הדברים האלה שבאמת לא מלמדים אותנו באף מקום אחר. וזה פשוט מדהים, הכרתי אנשים כמוני, אנשים שאוהבים לטייל, אוהבים לעשות חיים, רוצים יותר בחיים שלהם, רוצים לצאת מאזור הנוחות, כל הזמן באמת שואפים קדימה. זה באמת תענוג, ואני כאן מגשימה חלום מאוד מאוד גדול שהיה לי הרבה זמן. אני נמצאת כאן בנוויו ביץ' ביוון, וזה פשוט חוף חלומי, אין לי בכלל מילים. באמת זה פשוט מדהים. זה מוקף הרים, וזה חוף שבעצם אי אפשר להגיע אליו בלי איזו ספינה. אז בגלל זה יש פה את הספינות האלה ואת כל הסירות. ולמעשה ידעתי בכלל על הטיול הזה דרך טיטוס, שהוא בעצם יווני בכלל, מצוות יוון. ועכשיו התחלנו לדבר בפייסבוק והוא פשוט אמר לי שיש דרים טריפ. אז זו החופשה ה-18 שלי. לקחתי אותה לבד האמת. ופשוט זה אחד הטיולים הכי מדהימים שעשיתי בחיים שלי. והיינו באירוע חברה בינלאומי, כולם, ככה 4,000 איש מ-23 מדינות, במילינר בוטקאמפ. ואחר כך כולם התפצלו ואני פשוט המשכתי לבד לטיול שלי. ואין לי מילים, זה פשוט אחת החוויות הכי מדהימות שהיו לי בחיים. ו-Thank you World Ventures ששינתה את חיי, ואני מקווה שאני אוכל לשנות חיים של עוד מיליוני אנשים כמוני שרוצים באמת הרבה יותר בחיים ממה שהיה. אז thank you World Ventures, ו-you should be here.